ברוכים הבאים לניו יורק. התחלנו את המסע שלנו. המשפחה מטיילת בארצות הברית ובמקסיקו במשך 4 חודשים, והנה עבר עלינו השבוע הראשון. ורציתי לשתף קצת חוויות. כדי לעשות את זה מסודר איכשהו, אני אדבר על 3 דברים עיקריים. אני אדבר על איך עברה עלינו הטיסה וההתאקלמות באופן כללי. אני אשתף את החוויות שלי מעיר ניו יורק. אתייחס לחוויה המשפחתית, כלומר איך הילדים שלנו שורדים את המסע הזה עד עכשיו. ובסוף אני גם אתייחס לתוכנית לשבועיים הקרובים, כאילו מה אנחנו הולכים לעשות בשבועיים הקרובים. אז נתחיל עם טיסה והתאקלמות. היו לי הרבה חששות והרבה דאגות. גם המצב הכללי בארץ, בארצות הברית, בין ישראל לארצות הברית, אני לא צריכה להסביר לכם. גם חששות יותר אישיים שלנו. הייתה לנו איזושהי השקעה שמיועדת לטיול הזה, וניסינו למשוך אותה, והיא התעכבה והתעכבה והתעכבה, ובסוף אגב קיבלנו אותה כבר כשהיינו כאן. אז בגדול מאוד טסנו בלי כסף. כלומר, היה לנו, אבל בואו נגיד טסנו עם רבע מהכסף שאנחנו צריכים. חששות של כאילו של אמא, איך הילדים, איך אני אגיע לניו יורק, איך אני ארד לסאבווי, איך אני לא אאבד את הילדים שלי בכל הבלגן הזה. ובבוקר של הטיסה, ביום הראשון שהטיול שלנו מתחיל, הכל פשוט נרגע ומתחיל לזרום. המונית, אנחנו קמנו בזמן, לא שכחנו דרכונים, לא שכחנו כלום, חוץ מפיג'מה של ירון, שכבר קנינו לו חדשה. המונית הגיעה בזמן, הטיסות בזמן, הטיסה הראשונה עברה בסדר גמור, הקונקשן, הטיסה השנייה לניו יורק 8 שעות, גם התיקים הגיעו, הכל פשוט באמת הרגשתי שיש מישהו גדול לקח לי את היד והוא מוביל אותי לאן שאני רוצה, לאן שקיוויתי, לאן שחלמתי. המונית הצהובה הייתה מהממת פשוט עד הבית במחיר סביר לגמרי, והבית פה נחתנו, באמת רגב מצא את זה באיזה קבוצה בפייסבוק באופן פרטי, נחיתה רכה, מעולה, מושלם. התאקלמות הייתה קצת יותר קשה ממה שחשבתי. השעות ההפוכות פשוט יומיים וחצי, כמעט 3 ימים. היינו גם כאילו התחושה הזאת שאתה לא מחובר לקרקע, שאתה הולך איזה סנטימטר מעל הקרקע, כאילו מין כזה מצב כזה, הם חוזרים, אני צריכה להפסיק. טוב, אז אני מנצלת את היום האחרון שלנו בניו יורק.
אנחנו עוד שעה בערך לוקחים רכבת, אני אדבר על זה בסוף. מה שאני באה להגיד זה שהיום אנחנו לא יוצאים לחרוש את העיר, ואני מנצלת את החצי שעה שיש לי, שהילדים עם רגב, ואני יכולה רגע ללכת ולצלם. אז נמשיך מאותה נקודה שעצרנו במטבח. ההתאקלמות הייתה באמת די קשה, צריך לקחת את זה בחשבון. הימים הראשונים הם הפוכים, וקשה להיכנס ללופ הזה, קשה להירדם, אתה מתעורר מאוד מוקדם, הילדים קמים ב4 בבוקר ומתחילים לקפוץ על הראש, ואין לך עדיין לאן ללכת ומה לעשות. בקיצור, ההתאקלמות לוקחת זמן. הפרק הבא, הנושא הבא שאני אדבר עליו, זאת ניו יורק. אני לא מתיימרת להדריך אתכם בניו יורק, זאת הפעם הראשונה שלי, אני למעשה הורדתי את הכובע של המדריכה, ואני תיירת לגמרי, אני עושה את כל הדברים הכי obvious, פשוט תיירת. אז אני אדבר על התחושות שלי, על ההתרשמות האישית שלי מהעיר הזאת. שורה תחתונה, אני חושבת שהתאהבתי. עיר מדהימה. אנחנו גם נחתנו, אמרתי לכם, באפר ווסט, זה פנסי, זה נעים, זה מאוד מאוד נעים, מאוד נקי, מאוד מסודר. ברור שראיתי, אני לא יודעת, חלק כל כך מינורי מהעיר הזאת, אבל במה שראיתי, מאוד נוח, מאוד נעים, מזג האוויר מושלם, הפכפך אבל מושלם, ונכון שזה גדול, זה ענק. הבניינים האלה הם פשוט לא נגמרים, אתה מסתכל למעלה והם לא נגמרים. ואני אוהבת את זה, אני אוהבת עיר, אני אישה עירונית, כלומר אני אוהבת לגור בעיר, לכן הרעש והג'ונגל בטון הזה הוא לא מכביד עליי, אבל יחד עם זאת, יש פה כל כך הרבה פינות ירוקות, נעימות, שקטות. הנה עכשיו אני אנסה, אמנם אני עם מיקרופון וכנראה שאתם לא שומעים את הרעש, אבל אני עוד רגע מגיעה לפארק ריברסייד, וזהו, ופתאום אתה בעולם אחר. אתה ביער קסום, סביבך יש ציפורים, הציפורים, אימא'לה, מה זה כל הציפורים הצבעוניים האלה? צבעוניות טוב, גם הסנאים שרצים כל הזה, בקיצור, זה כל כך חמוד. אני עוצרת רגע, ואני אמצא לפינה לשבת ולדבר. אני מאבדת חוט מחשבה מרוב ההתרגשות. ניו יורק, וואו, פשוט וואו אחד גדול. כל כך עצומה, כל כך מגוונת. כמו שאמרתי, אתה יכול ללכת בעיר עם כל הגורדי שחקים, ואז לקחת מעבורת, ופתאום אתה בנהר עצום, וסביבך רק מים ונופים מגניבים ומטורפים, ואז אתה נכנס לאיזושהי גינה, לאיזה פארק, ואז אתה עטוף בכל הירוק הזה. כל הזמן יש תנועה, אבל שוב, לפחות באזורים שאנחנו היינו, אנחנו בעיקר היינו במנהטן, התנועה זורמת ולא מלחיצה. לא
לא שמעתי המון צפירות או פקקים או כזה. שוב, כל הדבר שדמיינתי, אני בטוחה שהוא קיים, אבל אני לא חוויתי את זה, לפחות בפעם הזאת. ברודווי, המופע בברודווי, מרגש עד דמעות. לקחנו סוף סוף זכינו בהגרלה. לא זכינו בהגרלה לכרטיסים למשחקים, משחקי כדורגל במונדיאל, אבל כן זכינו בהגרלה לראות את המופע בברודווי במחיר מסובסד, וזכינו באלאדין, וזה היה פשוט, שוב, אני מדברת על זה, ואני עדיין מתרגשת. וואו. אנשים, עוד פעם, במה שאנחנו פגשנו, במה שאנחנו ראינו, במה אני חוויתי, רגועים, מאוד אמפתיים, מאוד כזה מקשיבים, עוזרים, כל מי ששאלנו עזרו לנו. אני רואה את עצמי מגיעה לניו יורק גם לבד, מתישהו, כי נשארה בי תחושה, או נשאר בי טעם של עוד, ואני מאוד הייתי רוצה לשוטט בה לבד שעות, כמו שאני משוטטת בתל אביב. בקיצור, ניו יורק את מהממת, כזה לב ענק. אז איך הילדים שלנו שורדים את המסע? אני חושבת שבסדר. מצד שני אני לא אומרת שזה קל. אני לא אומרת שזה פשוט. אני חושבת שלירון קצת קשה. שאלתי אותו לפני איזה יומיים, האם הוא מתגעגע לתל אביב, הוא אמר שכן, והאם הוא מתגעגע לגן, והוא אמר שכן. ואז שאלתי אותו, אז מה אתה מעדיף, לטייל איתנו בניו יורק או להיות בגן? והוא אמר שלהיות בגן. זה, כאילו, שוב, זה לא פשוט. אבל קודם כל אני מאמינה שזה יירגע וישתחרר, כי גם לי, השבוע, שבועיים, לפעמים גם חודש הראשונים הם קשים. זאת הסיבה אבל שאני כן אוהבת לצאת לטיולים ארוכים. כי אני מחכה לרגע הזה של שחרור. אני מאוד מקווה שגם לירוני זה יקרה, שיהיה איזשהו רגע שאתה כבר אומר, טוב, זהו, די, אני פה. תל אביב נשארה שם כרגע ואני פה. ואז אתה מתחיל באמת ליהנות, אתה מתחיל לטרוף את העולם. להגיד לכם חד משמעית, כן, וואו, זה רק כיף, הם כל כך נהנים, הם כאילו, הם רק אומרים לנו כל יום תודה, תודה, תודה שהבאתם אותנו לכאן. לא, זה ילדים. הם מתבכיינים, הם עייפים, הם לא תמיד מבינים מה אנחנו עושים, למרות שאנחנו משתפים אותם מאוד.
בקיצור, זה לא פשוט. באופן כללי גם, משפחה, כן, לטייל, גם אני ורגב, רבים ועוד איך. אני פשוט לא חושבת שזו תוכנית האח הגדול, אז זה נשאר מחוץ למצלמה, אבל באמת המסע הוא גם מסע נפשי, ואנחנו עוברים אותו ביחד, ויש חיכוכים. צריך להתחשב המון, אנחנו משתדלים לפחות פעמיים ביום להגיע לאיזושהי גינת שעשועים ולתת להם כזה להוריד נעליים, לרוץ בחול, להתגלץ', לעשות את מה שהם אוהבים, את מה שבא להם. אני ורגב מבינים שיש לנו רק שבוע לראות את כל ניו יורק, ובא לנו להמשיך להסתובב ולראות, וילדודס לא, הם רוצים להיות בבית מול טלוויזיה, הם רוצים משחקים, הם רוצים... אז זה החיכוך העיקרי. אני מאמינה שזה ילך וישתפר גם. ונכון שעשינו, לא יודעת, אולי ראינו רבע מהדברים שאני ורגב היינו רואים אם היינו לבד, ברור. אז שורה תחתונה, אני עדיין בטוחה שאנחנו עושים את הדבר הנכון. עם כל הקושי ועם כל הוויכוחים ועם כל מה שאנחנו עוברים בדרך, אני עדיין בטוחה שאנחנו עושים דבר טוב, שאנחנו עושים דבר נכון, ואני שמחה שאנחנו פה. טוב, אז התוכנית שלנו להמשך. היום אנחנו לוקחים רכבת לבוסטון. בבוסטון אנחנו נהיה יומיים, ואז אנחנו מזכירים רכב, ועם הרכב אנחנו מטיילים באזור של, תמיד מתבלבלת, צפון מזרח, ארצות הברית, ניו המפשיר, פורטלנד, נגיע גם, נתקדם מערבה לכיוון ניאגרה פולס, ואז נחזור לבוסטון, נחזיר את הרכב וניקח טיסה לדנבר. אז בעצם שם אנחנו נסיים את ה-East Coast, את החוף המזרחי, ונעבור לאמצע מערב של ארצות הברית. אם זה הווידאו הראשון שלכם, אופס, נפלתם על אחד חופר. אני אורל יוספה, אני מדריכה סיורים בעיר תל אביב, ובדרך כלל בערוץ הזה אני מטיילת אתכם בתל אביב, ואני מדריכה אתכם, מספרת לכם, משתפת אתכם, ועכשיו אנחנו במסע המשפחה. יצאנו ל4 חודשים טיול בארצות הברית ובמקסיקו, וזה התוכן בחודשים הקרובים. תודה רבה לכם שצפיתם. שימו לייק, תכתבו תגובה, יכולים לשאול שאלות, תרגישו בנוח להיות איתי בקשר, ובלי שום קשר אנחנו ניפגש בווידאו הבא. תודה, ביי בינתיים.